דימונה, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא בבית הקדוש הזה. בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. אז קודם כל, כמו שאמרתי, יצור האהוב שלי, שהבית הזה יהיה תמיד הקדושה, הטהרה והצניעות. ובזכות זה יהיה פה הנחת, הבריאות והאושר והשמחה והששון בעיקר. קהל קדוש, אני מדי פעם שעושה שיעורים, חוגי בית, חברותה בבתים, חנוכות בית, או כל שיעור שאני עושה בתוך בית, אז אני משתדל לרכז כמה שיעורים אחורה שדרשתי בבתי כנסת. במיוחד של השיעורים האלה היו לי עוד חידושים, תובנות, אנשים שבאו, שאלו שאלות, או כמו בשיעור הזה, תוספות, ובעצם את הדברים החשובים ביותר שאותם למדנו ביחד בשיעורים האחרונים. אז גם כאן הרבה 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 אנשים שבאו אליי אחרי השיעור עם תובנות, עם שאלות, ואת השיעור הזה בעצם הכנתי כאן היום, שהשיעור הזה ירכז לנו הרבה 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 נושאים, הרבה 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 מקרים, אבל עם הרבה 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 מוסר, שמזה נלמד הרבה יותר ערכים. אז בעזרת השם נעשה ונצליח. שאלו אותי לגבי שיעור ההסתפקות שנתתי באיזה מושב לפני חודש ימים, ב-14 או ב-13 לחודש למניין הגויים לפברואר, מושב שבו דרשתי שיעור שנקרא מידת ההסתפקות, להיות אדם מסופק. אז הרבה הרבה שאלות הגיעו אליי לגבי השיעור הזה, והבאתי על זה הרבה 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 תשובות. אבל היום בשיעור הזה אני רוצה קצת לגעת בנקודת ההסתפקות, כדי שאולי יום אחד גם אנחנו נזכה להיות מאושרים. הרי ייחלנו לבעלי הבית פה עושר ושמחה וססון ועיקר. ואומר הגר"א הקדוש, הגאון מווילנה, בספר אבן שלמה, שאי אפשר להיות עם שמחה, עם ססון, עם נחת, עם עושר. אי אפשר אם אתה מרגיש שחסר לי. אם אתה מרגיש שלא טוב לי, שלא מגיע לי, שהלוואי וגם היה לי כמו שלאור יש. אז הבאתי את זה מכמה וכמה ספרים. אחד מהספרים זה רבנו בחיה בן פקודה, בספר שנקרא חובות הלבבות. והבאתי לכם את זה כאן מהספר שאני מחזיק מולי. ספר שנקרא אבן שלמה של הגאון הקדוש מווילנה, רבי אליהו מווילנה. וככה הוא כותב בפרק ג' בתת ו' הוא כותב. טוב להתחבר עם העניים. אומר הגאון מווילנה, טוב שתתחבר עם העניים. תכף תשמע למה. אבל כמה חשוב להתחבר עם העניים. אומר רבנו בחיה בן פקודה, למה כל כך חשוב להתחבר לעניים? שם הוא מפרט ביותר על העניין הזה. למה חשוב שאני אהיה מחובר לאנשים עניים? הרי הטבע של האדם להיות מחובר לעשירים. הטבע של האדם, תחבר אותי למצליחים. חבר אותי לאלה שיש להם ממון ונכסים. חבר אותי לאלה עם הרחבי פאר, עם הבתים המפוארים, לאלה שיש להם מנגל כל יומיים ועושים חפלות כל שלושה ימים. חבר אותי למקומות האלה, לאלה שחיים את העולם הזה. אלה שכל היום בקרוז, באוניות, באימורים, עם השיטונים, והזנות, ואלכוהול והסמים. אדם מתחבר לזה. אומר האבן שלמה, לא. אומר האבן שלמה, טוב להתחבר עם העניים. אם אתה מתחבר לעני, מדע לך, אתה כבר מוצא בזה טוב. אדם מתחבר לעני, לא מוצא בזה רע. תכף נלמד למה. אומר למה? כי אני, מטבעו, בעניותו, מתנהג בשפלות. יש לו שפלות. לכן הוא כותב, טוב להתחבר עם העניים והמתנהגים בשפלות, וליישב עמהם. אני, בטבע שלו, אין לו. אני לא יכול, אני לא מסוגל, אין לו את היכולות, אין לו אפילו גם את הרצונות, כי ברגע שהוא לא יכול, הוא מפסיק לרצות. באותו רגע הוא מתכנס עם עצמו, הוא שפל, הוא שפל רוח, הוא מתנהג בענווה, הוא מתנהג בצורה נעימה, שיוש, הוא עושה כבוד לבני אדם, הוא מכבד אחרים, למה? הוא רואה את כולם גבוהים ממנו. אומר האבן שלמה, טוב יהיה לך להתחבר עם העניים. למה? אם יש להם שפל רוח, הוא שפל רוח. אתה לא תדבק ממנו באיזה גאווה. מה יש לו להתגאות? אני. מי הם בדרך כלל הגאוותנים? העשירים.
אלה שהצליחו, אלה שאמרו, וואלה, מה שאני הצלחתי הוא לא הצליח. מה שאני הבאתי הוא לא השיג להביא. מה שאני ניצחתי הוא לא ניצח. מתגאה, משפיל אחרים, דורך על אחרים, דורס אחרים. מידה רעה גדולה מאוד. שיבוא משיח, האבן שלמה כותב בהמשך, זה לא כאן. אומר הקדוש ברוך הוא יחוס על כולם. הקדוש ברוך הוא דיין האמת. והקדוש ברוך הוא יחוס על כולם. יש קט אחת שהקדוש ברוך הוא לכתחילה אומר, אני לא חס עליהם. אם כולם אני אבוא מלפני משורת הדין, על כולם אני יחוס. יש קט אחת שאני לא חס עליהם. קט הגאוותנים. למה אלה לא חסו על אחרים? אלה הרסו לאחרים את החיים. אלה דרכו, רמסו, השפילו. אלה עשו רע לכולם. אלה התחרו, אלה ניצחו. אלה כל היום חיפשו להיות ראשונים. הם? אני לא חס עליהם. אומר אפילו הקדוש ברוך הוא, אומר המעם לא עז. רבי יעקב קולי כותב. אומר אפילו הקדוש ברוך הוא שהתחיל את התורה הקדושה לא התחיל בשמו. להראות לך כמה אני לא ראשון ולא גאוותן. לא כתוב אלוהים בראשית ברא או אלוהים ברא בראשית. כתוב בראשית ברא אלוקים. למה להגיד לך הקדוש ברוך הוא? אני כמו ישראל. יש כהן, יש לוי, יש ישראל. כולם רוצים, אני לא מחפש להיות כהן, לא מחפש להיות לוי. מה אני מחפש להיות? עמך ישראל. פשוט אני מחפש להיות. זה הקדוש ברוך הוא. בעל הענווה. את אשר בעל הגאווה לא יאהבו. אני לא אוהב גאוותנים. משה רבנו נחשב איש האלוקים. למה איש האלוקים? והאיש משה ענב מכל האדם. אני אוהב בעלי ענווה. מאיפה לומדים ענווה? מאנשים פשוטים. לכן אומר האבן שלמה, טוב להתחבר עם העניים והמתנהגים בשפלות וליישב עמהם. שב עם אדם עני. דע לך, יש רבי יחיאל אייזיק מקומרנה, הוא כותב, דרך ארץ של בני אדם, דרך טבע של בני אדם, רוצים לשמוע דעתם של עשירים, אפילו כסילים הם. בטבע של האדם, הוא רוצה לשמוע מה הדעה של העשיר, מה הדעה של המצליח, מה הדעה של הבחור שהולך לו, שהוא חזק בתותח בעסקים. מה, רוצים לשמוע דעה של גדול בממון. אומר רבנו, רבי יחיאל אייזיק מקומרנה, אומר, טעות בידם. שאשר טוב היו לומדים מאלה שנכשלו, הוא זקנים עם איתאותם. אדם זקן, במה הוא זקן? מזה שהוא נכשל בחיים. זה שהוא לא צלח בחיים. זה שחס ושלום לא הלך לו. אומר רבי יחיאל אייזיק מקומרנה, ההפך, לך אליו ושאל אצלו. למה? ילמדך איך לא לטעות. כי לא שווה שאדם מצליח 1,000 פעמים, וטועה טעות אחת שגומרת לו את החיים. יהיה עדיף הולך שואל את אלה שנכשלו 1,000 פעמים. ופעם אחת ילמדוך איך להצליח. ואתה מצליח. אנשים לא יודעים את הערך הזה. הם אומרים, טוב, אדם נכשל, לא רוצה להיות קרוב לנכשל. אדם, חס שלום, קרה לו מה שקרה לו, אני לא רוצה את דעתו. ההפך, לך תשאל את דעתו. למה שהוא יסביר לך ויגיד לך וילמד אותך שמה שקרה לו שלא יקרה לך. הוא נכשל, הוא ילמד אותך. לכן אומר רבי יחיאל אייזיק קומרנה, אומר, ומציתי בני אדם עניים חסרי בית, אך מוחם וליבם גדולם. יש להם מוח, הוא ילמד אותך איך לא להגיע להיות הומלס. הוא יסביר לך איך להיות עם לב, כי שהוא עשה דברים רעים, בסוף ימיו הקדוש ברוך הוא הרי משיב רעה על רעה וטובה על טובה, והקדוש ברוך הוא בא ועושה דין ודיין, אמתו. תבוא לאדם שעבר חיים, ההפך לאדם שנפל בחיים. אתה רואה אדם שנפל, התרסק פשיטת רגל. לא, זה טיפש. אתה צודק, הוא טיפש. לך תלמד ממנו איך הוא הגיע לאן שהוא הגיע, ובזכות זה לא תהיה טיפש. ובזה, זה שילמד אותך יצא חכם גדול. יותר מהחכם. כי לא כל החכמים לימדו אחרים להיות חכמים. כי לא כל מי שהצליח יכול גם אתה להצליח. עכשיו הוא פתח פה איזה חנות, אתה פותח חנות מולו או לידו, או בעיר אחרת. והוא הצליח בחנות שלו. מה זה אומר שגם אתה תצליח? לא. אבל אדם שנכשל איפה שהוא נכשל, והוא יודע שמה שהוא עשה זה כישלון אחד גמור, הוא ילמד אותך אל תיכשל. לכן אנשים טועים, רוצים להתקרב לחכמים. יש משפט בשלמה המלך אומר, הולכת חכמים יחכם, רואה כסילים ירוע. זה מדובר על משהו אחר.
זה שאתה רוצה להגיע למצב של להיות אדם צדיק וחכם, מי הוא החכם, הרואה את הנולד, מי הוא החכם, תלמיד חכם, בשביל להיות אדם קדוש וחכם, תתקרב לאנשים קדושים וחכמים. אם תתקרב אליהם, גם אתה תהיה חכם. אם אתה תתקרב אליהם, גם אתה תהיה קדוש. אבל אם תתקרב לליצנים, לאלה שהם כסילים, לאלה שהם טיפשים, ומונים ממך את הקדושה בחיים, אתה תראה איך אתה בחמש שניות נהיה יותר תמי ממנו. לכן, תתקרב לקדושים, תהיה קדוש. תתקרב לתמי, תהיה תמי. ולא לחינם מלאך הזרזיר אצל העורב, שהוא מין ממינו. הוא אותו מין שלו. אם אתה מתחבר לאדם שהוא נועף, בוגד באשתו, אתה תבגוד באשתך. אם אתה מתחבר לאדם, נאמן לאשתו, שכל היום משבח את אשתו, אתה תשבח ותהיה נאמן לאשתך. למה? תראה לי מי חברך, אני אומר לך. מי אתה? אנשים לפעמים באים, רואים עכשיו, עשיר נכנס לקזינו. אומרים, אם הוא עשיר נכנס לקזינו, אז גם אני אכנס לקזינו. הוא עשיר, יש לו כסף. אולי מפה הוא מרוויח, לא. אומר רבי חייזק, מיקו אמרנו, אומר, לא, אל תלך לאותו עשיר שנכנס לקזינו. לך לאותו אחד שהקזינו גמר לו את החיים. לך תשאל אותו, איך הגעת לאן שהגעת? והוא העני הזה יראה לך את המידה הטובה. איזה מידה? יתרחק מן החיור ומן הדומה לו. זה אומר הגאון מוילנה. אומר, טוב להתחבר עם העניים והמתנהגים בשפלות וליישב עמהם. שב עם אנשים עניים. שב עם אנשים פשוטים. שב עם אנשים שמאירים פנים. שב עם אנשים שהמזל לא שיחק להם כביכול. שהחיים שלהם עברו קשים מאוד. שב, תלמד מהם. שב, תשב איתם. שב, תהיה איתם. אתה תדבק מהם. אתה תדבק בדברים טובים מהם. ממשיך הגאון מוילנה אומר, כי על ידי זה יקנה בנפשו מידת ההסתפקות. ופה התשובה שלי לאלה ששאלו אותי ברבים על השיעור המדהים שנקרא על ההסתפקות. מה אומר הגאון מוילנה? אומר, על ידי זה שתשב עם עניים ותתחבר לעניים ולאנשים שפלים ואנשים ענוותנים עם הערת פנים, אומר, על ידי זה יקנה בנפשו מידת ההסתפקות, להיות שמח בחלקו. רבנו בחי אומר כלל, 10 כללים להיות אדם מאושר. אחד מהם, מה הכלל? יתחבר לזה שגבוה ממך ברוח ולזה שנמוך ממך, נמוך ממך בגשם. כלל של רבנו בחיה, אחד מעשרת הכללים להגיע לאושר תמידי. אומר רבנו בחיה, יתחבר לזה שגבוה ממך ברוח ונמוך ממך בגשם, שמה תהיה מתקנה בהם. מה הכוונה? זה שגדול ממך ברוח, קינת סופרים מותרת. ההפך, היא תוסיף לך. קנאת סופרים היא טובה. אתה אומר, תראה, הוא מניח תפילין בזמן, ואני באיחור של שעתיים. איך אני מקנה בו שהוא יכול לקום כל בוקר להניח בזמן תפילין? הלוואי עליי. זה אומר רבנו בחיה, מצוין. כל פעם שאתה רוצה להתחבר לאדם מסוים, תבדוק שהוא גבוה ממך רוחנית. אם הוא גבוה ממך רוחנית, אתה תלך ותגדל רוחנית. אם אתה תתחבר לאדם גבוה ממך רוחנית, אתה תלך ותגדל רוחנית. אם אתה תחבר לאדם ענק ברוחניות, יש מצב שמך תהיה ענק שבענקים, או לפחות כמעט ענק, אבל תהיה גדול. למה? כי תמיד אנחנו נמשכים. אנחנו כמו מגנט, נמשכים לבני אדם. אומר רבנו בחיות, תימשך לגבוה ברוח, אז יהיה לך רוחניות גבוהה. ואם אתה, יהיה לך חבר נמוך ממך בגשם, לא תתקנה בגשם, לא תחפש גשמיות אחרת. למה? כי תסתפק במה שיש לך. כשאדם יש לו בחוץ, לצורך העניין, מזדה 3, ויש לו חבר עם מרצדס, החדשה, S, אז הוא מסתפק במזדה 3 שלו? לא. מה הוא אומר? וואלה, אני חייב להביא מרצדס כמו שיש לו, או להביא יותר מה שיש לו. אבל שיש לו בחוץ מזדה 3, והחבר שלו חונה בחוץ עם יונדאי I10, אז הוא אומר, השתבח שם הולד, איזה כיף שיש לי את המזדה 3. אז הוא לא מתקנה בו, הוא לא הולך נלחם, הוא לא הולך מוכר סמים, הוא לא צריך לאמר, הוא מסתפק במשכורת היפה שיש לו, הוא לא מתעסק בריביות, הוא לא מתעסק בעקיצות, הוא לא מתעסק בנוכלויות. למה? מה יש לי? תודה רבה. וכמה טוב שאני מסתכל על החברים סביבי, על אנשים סביבי שיש לי יותר מהם, אין לי מה להתקנה בהם. ואם אני לא מתקנה בהם, אז מספיק מה שיש לי. כי אם היה להם יותר, לא הייתי מסתפק. ואם אני לא מסתפק, אני אף פעם לא מאושר עם כל מה שיש לי, אני ארגיש שאין לי. זה אומר הגאון מוילנה. הגאון מוילנה כותב, כי על ידי זה יקנה בנפשו מידת ההסתפקות ולהיות שמח בחלקו. אדם לא יכול להגיע לשמחה בחיים, דימונה. אי אפשר להגיע לשמחה בחיים, אני מרגיש שמה שיש לי לא מספיק לי. ואם מה שהשם נותן לי, זה לא מגיע לי, מגיע לי יותר.
ולא משנה מה קיבלתי, מגיע לי פי שתיים. ולא משנה איזה בית בניתי. חבל שאין לי עוד קומה. בדרך כלל מתי מגיע כל היצר הרע הזה? מתי מגיע כל החוסר הסתפקות הזה? שאתה מסתכל בצדדים. שאתה מסתכל מה יש לחבר שלי שיש לי יותר, יש לו יותר ממני. אבל עכשיו אתה נהנית מהחדש שלך. למה אתה לא נהנה מהחדש שלך? כל החיים שלך. כי לאו ממולך יש חדש יותר ממה שיש לך. אז החדש שלך הופך להיות ישן שלך ולא מספיק לך, ואתה הופך להיות אדם מסכן, אומלל, בתוסכל, עם חוסר, ולא חסר לך כלום. רק אתה פשוט לא מסופק. ולא מסופק, זה אדם המסכן ביותר בעולם. קחו את הסבות שלנו. לא היה להם שום דבר. והרגישו תמיד שיש להם הכל. קחו את הנכדים של הסבות שלנו. קחו את הדור של הילדים שלי. זה יש להם הכל ומרגישים שאין להם כלום. למה? כי פעם באמת לא היה כלום. וכל אחד שהיה לו מעט הרגיש הרבה. היה לו הסתפקות. היה לו קצת יותר מלחבר בשולחן. היה לו עוד איזה בקבוק קטן של ערק, שלאחר בקושי יש מים, ושם הוא מבסוט. ופתאום הוא קצת מביא ערק, הוא מבסוט. היום בן אדם שותה בלק לבל והוא מרגיש עני. למה? זה לא בלו. שם הייתי באירוע אתמול, היה בלו. פה זה בלק. במקום להגיד תודה רבה שיש לי בלק, מה אומר? החיים שלי כמו הבלק הזה. החיים שלי שחורים. פסח מגיע. שבת הזו, קמחא דפסחא, זה הקמחא דפסחא הכי ענייה שהייתה בישראל. לחם עוני, כזה לא היה שנים על גבי שנים. אתמול מתקשר אליי טלפון, שרק ראיתי את המספר טלפון, הזדעזעתי, צור אחי היקר, הזדעזעתי, נכנסתי, התכנסתי עם עצמי, עניתי בדמעות, עניתי על הצג. 10 חודשים לא ראיתי את המספר הזה בצג שלי. ופתאום אני רואה אברהם בננו, לוד, איש החסד, שיעורים. והאיש הזה נפטר לפני 10 חודשים. וזה היה איש חסד הכי גדול בלוד. זה שכתוב שהקדוש ברוך הוא בסוף הדורות ייקח את כל הממתקים אליו וישאיר את הקוצים כאן כדי לשרוף אותם. כמו שנאמר, עשבים שוטים יישרפנה. הקדוש ברוך הוא עושה פה סדר וניקיון. הקדוש ברוך הוא עכשיו עושה בירור כמו בנפה. כל מי שרוקד ושמח והולך ולבריאות, כל מי שבנפה רוקד, סטלות, שמח, מבסוט, הולך, הופעות, ריקודים, רוקד, שעות. בינתיים בזמן הזה כל הצדיקים נופלים. מה נופלים? הקמח הטהור נופל. וכל היתר צוחקים, מסתלבטים, ליצנים, רוקדים, עפים, עושים, מוכרים, שותים. מה הם לא עושים? אבל בסוף בשנייה אחת, כערף עין, לוקחת האישה כמו הקדוש ברוך הוא את הנפה, צ'לק את כל מי שרקד לזבל. ואת כל מי שהיה טהור עושה ממנו לחם טהור, לחם קודש, לסובע. כך יהיה בדור האחרון. זה מה שהשם עושה, דור הנפה. עכשיו הוא מנפה את כולם. בוא נראה איפה אתה. אתה טהור, אין דבר, תרגיש לפעמים למטה. יהיה לך קשה, אבל אתה אין דבר, אתה טהור. אבל יש כאלה לא טהורים, מלוכלכים, רוקדים עלינו, צוחקים עלינו, מבזים אותנו. מה לא עושים לנו? זה יקרה עד השנייה האחרונה. אבל כערף עין, בשנייה אחת לפח האשפה, לגהני הגהנום. שתדעו לכם, דימונה, מי שרוצה לצאת מפה לבית שלו, בבית הזה, בכל בית שהוא הולך אליו, ולהישאר אדם מאושר, אדם שמח, אדם מסופק, ידע להסתפק, להגיד תודה על מה שיש. לך תגיד תודה על מה שיש לך. אנשים לא יודעים להגיד תודה. אנשים לא יודעים להגיד תודה. אם יש איזה משהו שהייתי רוצה שיהיה תלוי בבית של כל יהודי, זה כל קיר שיהיה כתוב תודה, תודה, להגיד תודה. למה? אנחנו לא יודעים להגיד תודה. עד שלא מעריכים שאיבדנו. ושמאבדים מעריכים. אבל זה כבר מאוחר. שאתה מעריך רק שאתה מאבד. לך כל בוקר תגיד תודה. בתי חולים, הנה עכשיו, ארז שגר לא רחוק ממכם, הוא עבר עכשיו למרכז. איש מתוק מהקהילה ההודית פה בירוחם. עכשיו בהלוויה של חבר טוב שלו. אמא בת 68, הלכה לישון אתמול בלילה. לא קמה בבוקר, דום לב, מתוך שינה. מישהו יודע מה נשאר לו? מישהו יודע אם זה לא היום האחרון שלו? מישהו יודע אם מחר בבוקר הוא קם בכלל? מישהו יודע מה יהיה איתו עוד 5 דקות? עוד חודשיים פה יש את ההזכרה של שני הבחורים המתוקים האלה, יצאו לעזור באמצע הדרך ונדרסו למוות, אחד נהג אגד והשני נהג קווים או משהו.
מישהו יודע מה מחכה לו עוד שנייה? מישהו יודע מה מצפה לו עוד רגע? אדם צריך לחיות במצב של תודה כל רגע, תודה כל שנייה. אנשים בריאים, בריאים, כל היום בחור, אין לי, לא מספיק לי, אין לי, לא מספיק לי. כאבים פה, כאבים שם, כאבים פה, כאבים שם, הלך לבדיקות. הרופא אומר לו, מה זה? ממתי זה ככה? מה קרה? למה באת עכשיו? הוא לא משנה, שלושה ימים כולה ככה, יומיים, איזה שלושה ימיים? אתמול בבוקר. אומר לו, מיד, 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 בדיקות, מה קרה לך? יש לך? מגלים שיש לו גידול ממיר. חודש ושלושה ימים הלך הבן אדם. זה נקרא היום המחלה הארורה, זה נקרא טורבו. וכבר יש שמות חדש, זה לא סרטן רגיל, זה סרטן טורבו. זה כמו ארזדר, יש ארזדר טורבו? זה טורבו, זה עם בקפייר, זה בשנייה לוקח אותך. מישהו יודע מה יהיה מחר צור האהוב שלי? מישהו יודע מה מצפה לו עוד דקה? אדם צריך כל הזמן להודות לקדוש ברוך הוא. אבא, תודה על מה שיש לי. אבא, תודה על מה שנתת לי. אבא, תודה שאני בריא. אדם קם בבוקר מבסוט, מה זה פרחן. בטוח שהוא היה סגן של הקדוש ברוך הוא. מה זה, פותח את המקרר, הולך שותה, אוכל. לא, עושה לי. לא. יום אחד הוא קם, קשה לו לבלוע. פתאום אתה מגלה שפן קטן יצא מהגן. פתאום הוא אבא. אבא, נשבע לך, אני... רק תחזיר אותי לשלשום שהרגשתי טוב, שאכלתי בכוחות עצמי, אבא. פתאום מתחיל לדבר עם אבא, כמו תינוק. אומר, הקדוש ברוך הוא, איפה היית? היה לך הכל. רק קינטרת, רק בכית, רק לא הסתפקת, רק התלוננת. זה אומר הגאון מבילנה. מה שאין כן המתחבר עם העשירים, אף אם ירוויח הרבה, לא תסבנה עיניו תמיד מלרדוף אחר האבל, כמו שאמרו ב... אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. אדם מתחבר לעשירים. נהיה חבר של אנשים עמידים. מתחבר לאלה, השתבח שמו לעד, שלא חסר להם כלום ויש להם. והוא בחור מתוק, ענב פשוט. מה קורה לו? הוא מתחיל להרוויח יותר, והוא מרוויח מקסימום שהוא יכול, אבל מה הוא מרגיש? שהוא שהתחברתי לו, מרוויח פי 10 מני. מה שיכול לאפשר לעצמו, אתה לא יכול לאפשר לעצמך. יש לי בחור כזה, צור, תקשיב, תקשיב, תקשיב. יש לי בחור פשוט, ענב, עובד, מרוויח 9,000 שקל, אשתו מרוויחה 5.5, 14.5, זוג בן 42-3, היא בת 30 וקטנה ממנו באיזה 7-8 שנים. מה זה זוג? בן פורת יוסף. באמת, בן פורת עלי עין. בשנה וחצי האחרונה, מאז שפתחו את כל הסגרים, הם עברו לאיזה דירה, קנו בית לפני הקורונה, נגמר הבית, עברו לבית, הם התחברו לאיזה כמה שכנים. השכנים האלה, יותר קל להם לקנות הבית. אלה קנו עם עזרה של ההורים, משכנתה וזה התחייבויות. אלה קנו ביותר קל. התחברו עם האלה. אתה יודע, בסגרים, אחד הלך לשני בבית, ואמרו, ייפתח הסגר, נצא למלון פה, נצא למלון פה, והוא מהבושה, לא יכול להגיד להם לא. כל החבר'ה נוסעים, מה, אני לא אסע? חברים חדשים הולכים, אני לא אלך? מה, הוא יכול ואני לא יכול? אמרו לו, שמע, אנחנו שבת הזאת, במלון רויאל, ים המלח. שבת הזה, היו, נסעו, כיף. אחרי, לא עבר שתי שבתות, נוסעים אנחנו לפלאזה שמלאזה. אתה חייב לבוא, אתה לא יכול להגיד לי לא. אני משלב לכם חסר לך, לא, לא חסר לי. הוא מסכן, התחיל להבין שאני כיף לי איתם, לא יכול בלעדיהם. גם תענוג איתם, גם צחוקים, גם אווירה אחרת, גן עדן כביכול. בשנה ושלושה חודשים, עד לפני חודשיים, הבן אדם הגיע למצב של 220,000 שקל הלוואה בריבית, הוא משלם 34,000 שקל כל חודש. ככה התגלגל, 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 התקשר אליי, אמר לי, שמע, אני על סף התאבדות. אמרתי לו, אבל רק תגיד לי דבר אחד, אני אעזור לך להגיד לך מה לעשות, בלהפנות אותך לאן שצריך, לא לקבל כסף, כי אין לי מאיפה, ואין לי גם ממי להפנות אותך, אבל אני אגיד לך מה הפתרונות, שאני יכול לחשוב איתך ביחד מה הפתרונות, רק תגיד לי, איך הגעת לזה?
והתחיל לספר את הסיפור, הייתי אדם פשוט, חי פשוט, לא חסר לי כלום. התחברתי עם חברים שאוהבים כל שבוע שבועיים טייל, אין להם בעיה. ההוא פורה צ'קים, ההוא השתבח שמו לעד, נהיה לי, השתבח שמו לעד סניף, המסניף. בן פורד יוסף פתח לו סניף, הביא לו כמה חבר'ה של וולט. בן פורד יוסף, הוא עושה משלוח מנות, לא רק בפורים, כל השנה. לא חסר לו, השתבח שמו לעד כלום. התחבר לכמה חבר'ה שלא מרוויחים 15-16, ההוא בכלל איזה מנכ״ל של איזה מקום מרוויח 34, לפני בונוסים. ההוא, מאיפה יש לך? איך? אומר לי רבנו, כל שישי שבת כזה, זה 3,000 שקל, 2,500, 3,000. אומר, תבין, בחודש זה 10-12 אלף שלא היה לי אותם, ולקחתי פה, לקחתי באשראי, זה חסמו אותי, עיקולים הגיעו, טה-טה-טה, כדור שלג, לקחתי 100, אמרתי, אני לקחתי 50, לקחתי זה, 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 שנה וחודשיים, רבינו, 220 אלף שקל ב-15%. 15, לא יודע מה שם אחוזים, אני יודע מה. למה? לא למדת, גאון מווילנה. לא למדת, גאון מווילנה. היית חי טוב, לא הסתפקת מה שהיה לך, תראה איך הסתבכת למה. למה אומר הגאון מווילנה, טוב להתחבר עם העניים והמתנהגים בשפלות וליישב עמהם. הכי טוב להיות קרוב אליהם ואיתם. כי על ידי זה יקנה בנפשו מידת ההסתפקות, להיות שמח בחלקו. יש לי ילד, בחור, אבא שלו, אדם עני מאוד. הוא בא אליי לשיעורים, תמיד מחייך. תן לו, לא, צריך עזרה, תגיד לי. לא, אומר, למה, אני לא צריך עזרה. תראה, אבא שלי לא בעל ממון. אבא שלי לא יכול להרשות לעצמו. אבל אני מסתכל על אמא שלי ועל אבא שלי. איזה אהבה, איך מחזיקים אחד את השני. איך שומרים אחד על השנייה. איך אמא שלי כל פעם אומרת לו, אמונה, אתה לא נופל, אני רוצה שתלמד יותר תורה. ואני רואה את האהבה ביניהם. ואני רואה את אבא שלי, ילד, בחור, מה זה ילד? היום זה כבר לא ילד, כן? בן 15.5-16. אומר, אני רואה איך אבא שלי משתוקק לאמא שלי. איזה בית יש לנו. אז אין לנו. אני אומר לו, איך אתה ככה? אומר, יש לי בן דוד, שאני והוא חברים, אבל אבא שלי ואבא שלו לא מדברים. אבא שלו, אני לא רוצה לדבר לשון הרע, רבנו. האח של אבא שלי, אבא של הבן דוד שלי, גאוותן. הוא הקדוש ברוך הוא העלה אותו. נתן לו. אבל רבנו, כשאני מגיע לבן דוד שלי הביתה, אני לא מקנה בשנייה אחת מה הם עוברים בבית. תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. סדום ועמורה ואש וגופרית מן השמיים. אני נכנס לבית שלהם, הבית השתבח שמו לעד רבנו. יש להם מסך 80 אינץ'. יש להם הכל מהכל, רכבים פאר בחוץ. לאבא שלי יש לנו רכב אחד פשוט בבית, ביטוח צד גימל. אבל יש לנו שמחה. יש לנו עושר בבית. יש לנו שלווה בבית. לא שאני מסתכל על אבא שלי, אני אומר, תאמין לי, מעניים תצא תורה. מעניים ייצאו מידות. מי זה עניים? אין אנשים שלא מתגאים על אף אחד. אנשים עם שפל רוח, פשוטי עם, מסתפקים, מסופקים, לא עושים רע לאף אחד בחיים. אין להם זמן לצאת להפגנות. אין להם זמן לצעוק בושו, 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 בושות. אין להם זמן לשטויות. אין להם זמן להבלים. יש להם זמן רק בלפרנס בכבוד, לעשות כבוד, לתת כבוד, חיים בכבוד, אבל חיים. זה אומר הגאון מווילנה. זה לגבי מידת ההסתפקות. שאדם ילמד וילמד עצמו להיות אדם מסופק, צור אהוב שלי. כי לצערי, החיים כבר הוכיחו לכולנו שלא הרכב ולא הממון ולא הכסף ולא הזהב והיהלומים ולא הפאר והקרניזים ולא המותגים ואפילו לא המשכורת השמנה היא זאת שעושה אדם שמח ומאושר. אני יושב עם אנשים שלא חסר להם כלום. ואני רוצה להגיד לך שהם רקנים מתוכן, ואין בהם ולהם שום דבר. ואני מכיר אנשים שחיים עלה מהיד לפה. מה שם בכיס, מוציא אוכל. אבל מחייך. לכן אחרי השיעור הזה, לפחות מחצי שיעור, אפילו לא, נושא אחד שרציתי לגעת בו בשיעור הזה, בבית הזה,
זה שתסתפקו, שתהיו מסופקים, שתסתפקו אחד בשנייה, שתסתפקו במה שהשם נתן לכם. תהנו מהאוצרות שהשם נתן לכם. תהנו ממה שיש לכם. אל תחפשו יותר ממה שיש, לא צריך. מה שיש מספיק. תאמינו לי. והוא הכי טוב. כי כשמחפשים עוד ועוד ועוד ועוד, אני מכיר זוג, פתחו עסק בחולון, הרוויחו 80 אלף ביחד ועוד מזכורת משכו. וחיו עשרה חודשים. הכל היה להם. מה רע 40 אלף בחודש ממוצע? רע? מה? אי אפשר לחיות עם זה? מה עשו? הלכו, פתחו עוד עסק בחולון. אבל משהו יותר גדול, מסעדה. במקום שנקרא חטא 300. לא הבנתי למה. לא הבנתי למה. העסק הזה השקיעו בו 1,200,000 ועוד התחייבויות ועוד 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 ועוד. תוך 3 חודשים הפסידו 2.5 מיליון. התפרקו בעסק הקודם, התפרקו בעסק הזה, מסוכסכים כולם עד היום. לא הספיק לך. ברקס. יש לי בחור בפוריה, עובד. מתוק, אני לא רוצה להגיד את שמו. הזמין את רבי אברהם לשיעור, מתי זה היה שהיית אצלו? חצי שנה. מה זה מתוק? אני התקשרתי אליו, אמרתי לו, תקשיב, אני צריך אותך, במקצוע שלך אני צריך אותך. אני אוהב אותך מאוד, תאיש, אתה אוהב את הארגון, אתה אוהב אותי, אני גם אוהב אותך. אני צריך אותך לאיזה פרויקט מסוים שתעשה בשבילי בצפון. בוא, אני מסדר לך משהו. בוא. אמר לי, הרב רונן, אני מה זה אוהב אותך? רוצה להגיד לך, בחיים שלי, אני ואבא שלי היינו up and down. היינו למעלה, היינו למטה. עלינו למעלה, ירדנו למטה. הגענו למסקנה אחת. אנחנו לא לוקחים יותר פרויקטים. למה? אני, תן לי את 6 שעות, 5 שעות, 8 שעות לעבוד, לבוא הביתה, להיות עם אשתי והילדים. עזוב אותי לצאת בשעה 6-7, לחזור ב-11, לא לראות חיים, להיות תרות בעוד עבוד לעבוד, אז אני אביא עוד 1,000,000, אני אביא עוד 100,000, אני אביא עוד 200,000. מה זה נתן לי בחיים, רבנו? אדם כל החיים, כל החיים שלו, כל החיים נלחם על הכסף, עובד בשביל הכסף, מזיע בשביל הכסף, מתעצבן בגלל הכסף, והוא כולו עצבים, עד שהוא משיג את הכסף, כל מה שהוא השיג הולך לתרופות לבריאות. למה אומר רבנו? למה אני צריך את זה? אני לוקח רק עבודות קטנות, קטנות, בקטנה, משהו, וגם לא פרטיים, מה שתה כזה, משהו, אני יודע, זה, מפתח. נתתי לך זמן, בשקט שלי. יש לי לאכול, יש לי. אני יכול להזמין אותך, אני יכול להזמין שיעורים, אני יכול לצאת עם אשתי מתי שאני רוצה. יש לי את השבת המנוחה שלי. יש לי ילדים. מראה לה תקופה, שבועות וחודשים, לא ראיתי את הילדים שלי. מה זה שווה? מה זה שווה? מה אני? יש מצווה לעבוד. אין מצווה להיות עבד. יש מצווה להביא פרנסה בעבודה. אין מצווה להשתעבד. עבדים כבר היינו. היינו בבית פרעה. עבדים היינו? היינו עבדים. מצווה לעבוד. אבל פסול מאוד להיות עבד. במיוחד לתאוות החומר. לכן אדם שהוא מסופק, אתה רואה על הפנים שלו. מספיק לו. תמיד מספיק לו. לכן, אני במידה הזאת רוצה לסיים אותה אחרי שאני באמת רואה את הפרצופים פה ואני מאמין שכולנו ביחד הבנו בעזרת השם. רגע לפני, רבי אברהם, תן איזה פוקוס יפה פה על הדבר הזה, המתוק הזה. אז רגע לפני שאני אתקדם לעוד נושא שרציתי לדבר עליו היום, בעזרת השם, שהוא יהיה מורכב מכמה נושאים. אני רוצה להגיד לצור המתוק, שהיום הגעת ליום שהבן שלך, יש לו את החלקה.
היום אנחנו בעזרת השם נגזור לו פה את השיער. אבא שלך, יש לך אבא שהוא פה? מי זה אבא? ושל האישה? הוא לא פה. אז אני נוהג כמנהגי תמיד לא רק דורש, אלא נאה דורש, נאה נקיים. לא משנה, זה שבאתי לדרוש זה כבוד גדול בפני האבא, בפניך אהוב שלי. אבל אני לא חושב שיש מישהו שהוא ראוי יותר לגזור את השיער של ילד מהסבא. הכבוד צריך לתת לאבא. כי בסופו של דבר, הילד לא נקבע מי הוא יהיה לפי מי שגזר, ולא לפי מי שחתך, ולא לפי מי שעשה ברית, וגם לא לפי מי שישב סנדק. הילד נקבע לפי זה שעשינו השתדלות להביא את הכי טובים, וכיבדנו את הכי יקרים. הכי טובים זה מועל טוב, הכל טוב, אבל הכי יקרים לכבד אותם זה אבא. סנדק ראוי להיות רק אבא. וגם היום בחלקה, אני ככה נגיד כמה מילים גם לפני, אבל בחלקה ראוי לגזור ראשון ולקבל את הכבוד רק אבא. שום רב בעולם לא משתווה ולא מתקרב לכבוד של אבא ואמא. אני עומד יוצא מפה לילדים שלי, אני תמיד אוהב אותך, אני תמיד אכבד אותך. אתה אח שלי, אני אוהב אותך. אבל יש אחד שימות למענך, ויחיה למענך, יזיע למענך, יזיע למענך, ייתן כליה בשבילך, וגם ימחור את הבית, וגם מוכן להתחלף איתך בצער שלך, לרוב הורים כאלה. זה אבא שלך. ואת אבא לא מחליפים באף אחד. גם לא באדמור האדמורים, ורב הרבנים. במיוחד שיש היום יותר מרבנים, ורב יש היום. יותר מרב יש היום ערב רב. לא חסר ערב רב. אז בעזרת השם, גם על החלקי הזה נגיד תודה עוד מעט לקדוש ברוך הוא, ונגיד תודה לקדוש ברוך הוא שהילד שלנו הגיע לגיל 3, וזכינו לעשות החלקי ולהיות יהודים קשרים. לא עליך, לא עליך, לא עליך, לא עליך, להבדיל, להבדיל, להבדיל. לא נכניס צער בשמחה הזו. אבל מוצאי שבת לפני 3 שבועות, ילד בן 2 לפני חלקי, דום נשימתי בלילה, לא קם. כמה לא מובן מאליו שילד הולך לישון וקם בבוקר. גם על זה להגיד תודה. קהל קדוש, אחרי שדיברנו על ההסתפקות, אני רוצה לדבר איתכם על משהו שהיום חידשתי לאמא שלי היקרה, שככה אני מחובר אליה מאוד, והיא הייתה בהלם, אבל אחרי ההלם היא הייתה בהלם נוסף על ההלם, וזה היה אלם עם הרבה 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 תובנות. רגע לפני שאני אמשיך, אני רוצה לשתף אתכם במשהו. נתתי שיעור באשדוד שנקרא דיבור או מעשה. ואנשים הזדעזעו מהשיעור. ואני רוצה גם אתכם לזעזע קצת ולשאול. תגידו לי את האמת. מה יותר גרוע ממה? ותכף אני אספר לכם מקרה אחד בגמרא, שאולי תזדעזע אוזנינו ותירד נפשנו לא לחטוא יותר לעולם בלשוננו. אומרת הגמרא, בת אחת, ילדה אחת הלכה ברחוב, תפס אותה אדם חולה, אדם סוטה, ואנס אותה. אומרת הגמרא, הביאו לבית הדין, והנישו עונש כבד. נתנו לו עונשים, ונתנו לו כנס כספי לשלם, לצורך העניין, סתם דוגמה, 500,000 שקל. זה העונש של האנס לפי הגמרא. בסדר? אומרת הגמרא, הייתה בת אחת בישראל, ילדה אחת, בתולת ישראל. שהיה אדם אחד, גם סוטה. אבל זה סוטה ברמה מטורפת. שהלך והוציא עליה דיבה והכפיש את שמה, והוציא עליה לשון הרע. שאמר שבידוע היא שזנתה עם פלוני אלמוני. מה אני מכיר, הייתה עם חבר שלי. אח שלי היה איתה.
מה, אני מכיר אותה מהזה, גם על הרמה. מה, אני זוכר אותה מקטנות, זאת ישם ירחם, אל תתקרב, תיזהר, פר שני. אומרת הגמרא, ואותו, אומרת הגמרא, אותו הענישו גם בכנס כספי. אם על אונס, 500,000, אז כנס כספי על מה שהוא אמר לה, כמה זה? 10,000, מה אתם חושבים? 100,000, כמה? אונס, דבר חמור, מה שאתה גרוע מאונס. אז כמה זה שהכפיש אותה? 50,000, כמה אתם אומרים? יותר? מי אומר כן? כמה? הרבה יותר חמור. מאונס? מאונס? שלא תעברו אונס. לא מאחל לכם לשבת עם בנות שאנסו אותם. אם אפשר כוס מים אני אשמח. אני יכול רגע אותך קצת ככה ב... כן? בצורה כמובן מכובדת, כי תכף תביני למה אני אומר לך את זה. לא, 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 כפרה עלייך, לא. לא אמרתי שאת טועה. לא, לא, אמא, שתהי בריאה. אמא, שתהי בריאה, לא אמרתי שאת טועה. לא, שתהי בריאה. לא אמרתי שאת טועה. תראי, קודם כל נברך. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמא, איך קוראים לך שתהי בריאה? פני. אני אומר, זכיתי. כי זה חסד גדול. אה? תודה רבה. תודה רבה. אני זכיתי ואני אומר את זה בגלל שזה חסד, לא כי מתוך חס שלום גאווה. זכיתי לשבת, לעמוד, לפקוט, לשמוע בנות שעברו אונס. את לא רוצה לשמוע מה אני שומע. את לא חולמת מה הם עברו. ילדה שדוד שלה בגיל 7.5 היה אונס אותה. ילדה שבגיל 9 בן דוד שלה שנים היה אונס אותה ומאיים עליה. בחורות שבבית ספר נאנסו על ידי ילדים סוטים שראו בלילה הרבה סרטים. בחורות שלחו למועדון סתם לשתות עם חברה ושתו קצת יותר מדי, אבל בסדר, אני שתיתי, אני לא בסדר. הלכתי למקום של זנות, אבל זה נותן לגיטימציה למישהו לאנוס אותי, ואנסו אותה. אני יושב איתם פני, ואני רוצה להגיד לך שהן ילדות מסכנות, אנוסות, לרחם עליהם. זה בעניין האנוסות. בעניין בחורה שדיברו על לשון הרע, כשאני שאלתי מה העונש הכספי שמשלם אדם שהוציא לשון הרע על בת ישראל, אז רציתי שתתנו לי אינדיקציה לעומת 500,000 שקל לאונס, מה לדעתכם הסכום? הלשון הרע על בחורה. רוצים לתת לי קצת מספרים? בוא, אולי קצת באחוזים נשחק. אם זה 500,000, אז על הלשון. מה זה לשון? זה לא, הוא לא נגע בה, הוא לא עשה איתה כלום. כמה אמור אדם לשלם? 100? 100. אין ספור. רבותיי, הגמרא אומרת נאנסה מקבלת 50. המוציא לשון הרע והכפשה על בת ישראל משלם 100, משלם מיליון, פי 2 מאונס. אומרת הגמרא, למה? למה אדם שאנס אישה משלם 50, ואדם שדיבר לשון הרע על אישה משלם פי 2 100? הרי אונס זה דבר קשה. אונס לא עלינו, זה אישה חרוטה, מסכנה, פצועה, עם שריטה לנצח, לכל החיים. אומרת התורה, כן, אבל אישה שנאנסה, היא לא אשמה שהיא נאנסה. אישה שאנסו אותה, אין לה אשמה בזה. ומחר יבוא בחור להרס אותה, לחתן אותה, לקדש אותה, הוא ירחם עליה, הוא יהיה לו חמלה עליה, יהיה לו רחמים עליה, הוא יראה אותה בעין רחמנית, הוא ישמור עליה, הוא יבוא אליה ברחמים, הוא יאהב אותה. הוא ישמור עליה כל החיים, למה? תראי מה עברת, אני לא פה להרוס אותך, אני פה להטיב איתך. אומרת הגמרא, זאת האנוסה.
אבל זאת שעברה לשון הרע, יכולה להיות בתולת ישראל, צדיקה, שמורה, והוציאו עליה שם רע שהיא פרוצה, ואף אחד לא רוצה בה. אף אחד לא רוצה להכיר בה, אף אחד לא רוצה להכיר אותה, אף אחד לא רוצה להסתכל עליה, גם אף אחד לא מרחם עליה. כי מה דיברו עליה? שבת ישראל פרוצה היא. לכן אומרת התורה, הנוסה חצי. מי שעברה לשון הרע והכפשה, הכל מהכל יש עליהם. למה? כי זאת שאנסו אותה, זה קשה, זה שריטה, אבל יש לו סיכוי לחיות את החיים וליהנות מהחיים ושאוהבו אותה ויכבדו אותה ויעריכו אותה. אבל זאת שדיברו על הלשון הרע, גם היא מגיעה לה את כל הכבוד בעולם, והיא הכי שמורה והכי טובה, תמיד יראו באיזה אחת שהיא פרוצה. למה? כי לכלכו עליה. ומי שהוציא לשון הרע על בת ישראל, עונשו חמור מדין של רוצח. לא אמרתי שאתם לא צודקות. לכן יש לדעת, לשון הרע חמור מכל מעשה. אדם הוציא לשון הרע על בן אדם, הוא לא שרת אותו, הוא לא חתך אותו, הוא לא שנה, שנתיים יחיב לו. הוא הרג אותו לכל החיים שלו. כי טוב שם, משם אין טוב. השם הולך לפניך, ואם השם שלך לא הולך לפניך, אז אתה לא תלך קדימה. אתה לא יכול להמשיך קדימה. אין לך את הלפניך שלך, כי אין לך את השם שלך. ומי שאין לו שם, אין לו לאן ללכת. כל הדלתות סגורות בפניו. כמה אדם צריך להיזהר ולהישמר ביותר שביותר בפה של הצור האהוב שלי. וזה בעצם מה שכאן בעצם רציתי לסכם את השיעור בפסוק שאנחנו קוראים אותו בתפילת 18. בסוף התפילה הוסיפו רבותינו בתפילה, אלוהי, אלוקי, נצור לשוני מרע. ושפתיי מדבר מרמה, ולמקללי נפשי תדום, ונפשי כאפר לכל תהיה. את הפסוק הזה מחלק לארבעה חלקים הגאון מבילנה, בפרק ב'. אומר הגאון, שאמר האמורה, אלוקי נצור לשוני מרע, ביקש אבא, נצור. שאדם יש לו אקדח בצבא, אז הוא נוצר את האקדח. מה זה נוצר? שלא יירה. אומר האמורה בגמרא, במסכת ברכות מבקש אותו אמורה, אומר לקדוש ברוך הוא, אבא, נצור לשוני מרע. אבא, תוציא, תנצור, תעצור את הפה שלי מרע. מאיזה רע? לדבר על בני אדם. כי הלשון הזאת יותר גרועה מרובה, יותר גרועה מאקדח, יותר גרועה מ-M16 ומכל F16. הלשון הזאת, אם אני אפתח אותה, אני גומר אנשים איתה. ואין מה שעושה רע לאדם יותר מלשונו הרע, שמרע והורס כל חייו וחיותו, אפילו נגזר עליו טוב, נהפך דינו לרע. ממה? מזה שלא נצר את לשונו מרע. לכן אדם צריך כל הזמן לבקש, נצור לשוני מרע. ושפתיי מדבר מרמה. מה זה מדבר מרמה? אל תדבר רמאות. אל תשקר אנשים. שהשפתיים שלך לא ירמו אחרים. שלא תשקר אחרים. שלא תרמה אחרים. שלא חס שלום תגרום לאחרים. שקר ומרמה. אדם שקרן ורמאי זה אדם שכל ממונו מפסיד תחת ידו. אפילו היה מובטח לו להיות עשיר, בסוף מתמוטטים נכסיו. למה? רגיל בשקר ומרמה, ואנשי מרמה ודמים, אנשי דמים ומרמה, לא יחצו ימיהם. אתה לא תגיע ל-120 שלך. אתה לא תגיע אפילו ל-70 שלך. אתה תגיע בקושי ל-35. 35, הגמרא אומרת שם, יש אנשים שגזלו ועברו שקר ומרמה והגיעו לגיל 70. כן, אומר, אבל תבדוק אותם. גג שבגג יהיה להם 35 שנה טובים, טובות. גג שבגג יהיה להם 35 שנה של טוב. כל היתר לא יגיעו לטוב. למה? אנשי דמים ומרמה לא יחצו ימיהם. חצי ימים, אומרים רבותינו, 60 מתוך 20. 120. ויש אומרים, ימי שנותינו בהם 70 שנה, הם בגבורות 80 שנה, זה 35 שנה. אומר, בדוק את החיים שלהם. עדיף היה להם למות בגיל 35, מאשר לחיות את גיל 70 ו-35 שנה, לראות יסורים וכאבים על כל המרמה שעשו בחיים. על זה כל יהודי מתפלל. אלוקיי, נצור לשוני מרע, שאני לא אדבר על בני אדם, כי בסוף יעשה לי רע. ושפתיי מדבר מרמה. ולמקלליי, נפשי, תדום.
וזה, אומר הגאון מווילנה, הוא נגד הגאווה שבאדם. כל אליי, אדם שקלל אותך, מה בא לך להחזיר לו? מה אדם שעובד על המידות שלו עושה? כל אליי, נפשי תדום. רבנו, הוא קילל אותי. קיללת רשע, ברכה הוא. וברכת צדיק, ברכה הוא. אבל קיללת צדיק, קללה הוא. אם צדיק קילל אותך, אתה מקולל. אבל אם רשע מקלל אותך, הקללה שלו זה ברכה הכי גדולה. לכן ממשיך ואומר, אחרי שמביא ואומר, ונפשי כאפר לכל תהיה, פה הוא מדבר עכשיו על ענווה. נפשי כאפר לכל תהיה. אלה שדורכים עליי, אלה שמבזים אותי, אלה שעושים לי חורים. קח את האדמה, תראה איך משפילים אותה. עושים בה כלונסאות, יורקים עליה, דורכים עליה, חורשים בה, קוברים בה אנשים. ובסוף אותה אדמה מצמיחה פירות, ירקות, מוציאה זהב, אבנים, פנינים, מרגליות, יעלומים, גז, סולר, נפט. מה לא? ככה בן אדם צריך לבקש מהקדוש ברוך הוא. אבא, נפשי כאפר, לכל תהיה. אלה שדורכים עליי, אני יודע שהם כאלה. אני יודע שהם רעים. אבל אבא, אני אטיב איתם. למה? אני אעבוד על המידה שלי של הענווה. ומסיים, ומי שהוא, תראה מי יכול להיות, אחד שצור, תלמד, זה ביחד נלמד. זה תורה שלמה. נצור, לשוני מרע, שאתה לא מדבר על אנשים, כבר לא רע לך. ושפתיים ידבר מרמה, שאתה לא מדבר על מהות וגזל, אתה לא תפסיד את מה שיש לך. ממשיך ואומר, ולמקלליי, נפשי תדום, אז אתה כבר לא מתגיע לאחרים, ואתה לא, אתה לא, מי שמקלל אותי ומאחל לי רע, לא מתייחס אליו. אז אתה לא רגשי ונפגי. ואתה חי בשלווה. ונפשי כאפר, לכל תהיה. אני גם מטיב עם מי שעושה לי רע, אז אני בכלל בענווה. ורק מי שלא עושה רע, ולא מדבר רע, ולא מאחל רע, ומחזיר על רעה טובה, יכול לבקש, פתח ליבי בתורתך. עכשיו הלב יכול לפתח לתורה. כי רק אדם שעבד על המידות שלו ומתנקה ונקי, יכול לקבל ולאהוב ולהכניס ללב את התורה הגדולה. התורה הענקית והקדושה. פתח ליבי בתורתך. אבא, עכשיו פתח לי את התורה. זה... ככה בעזרת השם רציתי ככה סכן את השיעור המדהים הזה שהיה פה. להתחיל עם מידת ההסתפקות. למי כן להתקרב, למי לא להתקרב, ממי להתרחק ומי להתרחק מהר. איך להיות מאושר. איך שהבית הזה לא רק יהיה יפה, אלא יהיה יפה להרגיש אותו. שיהיה כיף להיכנס לפה. אנשים נכנסים לפה, רואים, יפה. כמה בתים נכנסתי ו... העוזר שלי אמר לי, וואו, איזה בית, רבנו, באמת. לא משהו, בכל הכבוד, באמת, השם נתן לו. אמרתי לו, כן, רק השם לא נתן לו מתנה אחרת יותר חשובה. אין לו שלום בית דקה בבית הזה. הבן אדם הזה כל יומיים שעובר משהו חדש בבית מהעצבים. הבן אדם הזה יש לו הכל, אתה רואה הכל? יש לו הכל מהכל. הבן אדם הזה יש לו חדר באיזה פינה בבית, שהוא כל היום מסתגר בחדר בוכה. זה שווה. אני מכיר אדם, יש לו בית, שהבית שלו זה חדר. אבל הוא רוקד בחדר הזה. הוא חי במלונה, אבל הוא מלך. ואני מכיר אנשים שחיים בארמון, והוא כלב. כי זה לא תלוי הקירות ואיך נראה הבית. זה תלוי מי אני חי בבית. זה תלוי מי נמצא איתי. כמה אני מסופק, כמה אני עובד על המידות שלי, כמה אני עובד על מי שאני. וזה בעצם הסיכום שלנו לשיעור המדהים הזה, פה בדימונה, על הרבה מידות והרבה ערך, ועל כמה וכמה נושאים שמתיישבים לדבר אחד. איך להיות מאושרים? סתום את הפה, אל תשקר ותרמה. תזכור,
גם אם רוצים לריב איתך, אל תריב. אם רוצים לריב איתך על התורה שלך, תילחם. לפגוע בילדים שלך, אל תפסיק להילחם. אבל אתה, למקללי נפשי תדום. בנפשי כאפר, לכל תהיה. ההוא רמס אותך, בגד בך, עשה לך, עכשיו הוא צריך את העזרה שלך. אל תשכח שהוא כזה. אם אתה יכול לעזור לו, תעזור לו, תהיה כמו אדמה. משפילים אותה, דורכים עליה, אבל היא מוציאה פירות וירקות. היא מוציאה שתילים יפים, היא מוציאה צמחים, טעמים, הכל, למרות שמשפילים אותה. וזה בעצם מסעת נפשו של כל יהודי להגיע לדרגה הזאת. דימונה, ראשית כל אני רוצה להגיד לכם תודה רבה שהייתם בשיעור שלי. תודה רבה על כמעט שעה מתוקה ביחד, שעברה ממש מהר. איך אמר לי פעם מישהו? דברים כיפים, טובים, שאתה נהנה מהם בחיים, עוברים מהר. סבל עובר לאט, הנאה עוברת מהר. אם כאלה 50 ודקות עברו כל כך מהר, כמו כמה שניות, סימן שנהננו. או שלפחות אני מקווה שנהננו. אני מקווה יותר משנהננו שהתחזקנו, שיצאנו מכאן מחוזקים, שיצאנו מכאן שלמים במידות, יותר טובים באדם לחברו, והרבה יותר מסופקים ובעקבות זה מאושרים. הרבה יותר סותמים את הפה ובזכות זה פחות פוגעים. לא רק באחרים, בעצמנו הרבה יותר בחיים. כי זה מי שפוגע, במי שמדבר לשון הרע, הלשון הרע פוגע יותר בך מאשר בכל אחד אחר. קהל קדוש, דימונה, איזה כיף היה להגיע פה לעיר, הקורה, טומי, צור אהוב שלי. אני מודה לך. אני מודה לך על כל העזרה, ועל כל התמיכה, ועל כל הסיוע, ועל האוכל הטעים, ועל העזרה בממון, ועל הזמנת השיעור, ועל התמיכה בארגון. שהקדוש ברוך הוא יזכה אותך, שהשיעור הזה יהיה גם לעילוי נשמת בני בנימין בן איריס ונאוריי בן ליאורה. הקדוש ברוך הוא יזכה אותם שנשמתם תהיה צרורה בצרור החיים. איפה אמא? אמא פה. השם יברך אותך אמא, השם יברך אותך. אני זוכר אותך אז שיצאתי מהמסעדה וסיימתי לאכול, ש נכון, את באת אליי לחלון של הרכב. מי ייתן והדמעות שלך יהפכו לדמעות של אושר ושמחה. כמה צריך להעריך שיש ילדים בריאים. כמה צריך להעריך שיש בכלל ילדים בחיים. אני עכשיו מפה נוסע ליבנה. לסעודה שכבר כמה חודשים, כמעט חצי שנה, הזוג הזה מחכה, ואני בגלל העומס של השיעורים, ברוך השם, לא יכולתי להתפנות אפילו ערב אחד. אבל היום ביקשתי מרבי אברהם לא לסגור שיעור אחרי דימונה. אחרי דימונה נוסעים ליבנה לשמח זוג. אני הולך בעזרת השם לזוג הזה אחרי חצי שנה שהם מחכים. והזוג הזה, שלא נדע, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותם וייתן להם פרי בטן וזרע של קיימא. נשואים 22 שנה בלי ילדים. כל חודש היא מחכה שיהיה לה איחור. חודש שיהיה לה בעזרת השם. אמן, אמן. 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 ולך אני מאחל שתראי בשמחת ילדייך. חמרתי לך באות, אני זוכר את זה. את צריכה להיות חזקה לא רק בשבילך, בשביל אלה שנשארו לך. תהי חזקה בשבילהם. ואני אומר לך את זה ככה בפנים שלך. כל פעם מחדש אני רואה אמאות שקברו ילד, כל פעם מחדש אני רואה את זה, אני נזכר ויודע שאין בכלל מה להשוות בין אהבה של הורים לילדים לילדים להורים. אין מה להשוות. אין מה להשוות. אמא, אין מה להשוות. ילד קובר אבא, אמא, שלא ייפגעו ממני פה. אבל אחרי כמה ימים הוא כבר מפסיק לבכות, ואחרי השבעה כבר קם ו... בחודש הוא כבר מסתפר, מתגוזז, הכל. ואחר כך הוא גם חוזר ליהנות, אבל לא בפרסיה, לא נעים מה יגידו.
אחר כך בשנה שנגמר, אז אחר כך השנה הוא חוזר לבלות, טיסות, נסיעות, על האש, מנגלים, חפלות. חוזר לחיות בגדול. ככה, כמעט אין הזכרות אחר כך. אין כלום כמעט. בקושי זוכרים את ההורים. היום אתה רוצה לארגן שיעור תורה, אז הוא מתקמצן לארגן לאמא שלו, לאבא שלו שיעור תורה. והם מה ששיעור תורה אחד נתנו לו פעמיים, שלוש בחודש. כל החיים נתנו לו. לעשות למען הילדים הורים עושים. לעשות למען ההורים אחרי 120, מתקמצנים לא עושים. אין זמן. לא פנוי לזה. אין לי בשביל זה. זה ילדים שקוברים הורים, ילדים שקוברים הורים. אבל אבא, אמא שקוברים ילדים, לא שבוע, שבועיים בוכים. לא חודש, חודשיים בוכים. הם כנראה יבכו עד היום שהם בעצמם מתים. עד 120. שבעזרת השם את לא תבכי. שבעזרת השם, הקדוש ברוך הוא ייתן לך כוח לעבור את זה. כי אין מה לעשות. הורים שקוברים ילדים, עד שהם נפטרים הם בוכים. כי האהבה שאוהבים הורים את הילדים, ילדים לא אוהבים גרם אחד את ההורים. ילד אחרי 3 ימים כבר, 4 ימים כבר שוכח. הורה עד שהוא נפטר הוא לא שוכח. הוא מחכה למות, להגיע לילד שלו. ואת אני מבקש ממך, שתהי חזקה למען הילדים שלך. למען הנכדים שלך. למען הנפש שלך, אנשים אוהבים אותך. השם ייתן לך כוחות. צעוד, בואי נה. שלא נדע לעולם צער. ושתדעו שמחה כל המשפחה. ושתתבשרו בשורות טובות, ישועות ונחמות. קהל קדוש, שלושה דברים לפני שנגזור לילד. שלושה דברים. האחד, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה פה לדימונה, לבית, לבית כנסת, לכל אירוע, לכל סיבה, לכל מסיבה, לעילוי נשמת, לרפואה, את לא משנה למה. מי שרוצה להזמין שיעור תורה, אפשר להזמין במספר שניתן לכם כרגע. מספר הוא 052, גם בבית לצופים, מספר להזמנת שיעורים הוא 052-977-1033. להזמנת שיעורים 052-977-1033. יש לי שיעורים בעזרת השם באזור, בר שבע, דימונה, ירוחם והסביבה. מי שרוצה לדעת מתי יש לי שיעורים בסביבה כדי להגיע אליהם, אני אתן למספר טלפון עכשיו שישלח הודעה לארגון, צרפו אותי שם ועיר, יצרפו אתכם, ותוכלו להגיע לכל השיעורים שלנו, שפתוחים לקהל הרחב, תהיו מעודכנים יום או באותו יום שיש שיעור, יום לפני אפילו. המספר לעדכונים, צריך לשמור את המספר בזיכרון, אחרי ששמרתם, שלחו הודעה, צרפו אותי שם שלכם, ועיר. המספר הוא 050-63-222-3x2-63. בסדר? אני אחזור להצטרפות. 050-63-222-63. קהל קדוש, אנחנו נעשה את החלק אל הילד, ובעזרת השם רק נגיד ככה מילה אחת לגבי החלק. אנחנו באים לבאר את הרע מקרבנו, חלקה מנהג שהרי הקדוש מביא עליו, שהוא לקח את הבן שלו לרשבי וגזר לו את השיער, ויש שטועים לצערי שמשאירים שיער אחרי גיל 3, זה לא טוב. בגיל 3 מורידים את השיער, אם מורידים הכל, מורידים הכל. אבל לדעת, אם משאירים להשאיר פאות, זאת אומרת, לא לפגום בפאה של הילד, כי מהעצמות פה, כל האזור הזה עד למטה זה לא תקיף פאת ראשך, זה כבר זקן, זה כבר חסד. מהאזור כאן זה כבר חסדים, כל זה חסדים. באמצע זה דינים, לכן תראה את הגויים עושים הפוך מאיתנו. הם מגלחים אפס בצדדים, משאירים למעלה שיער, מויקן וכל מיני קרבולות. זה מנהג הגויים, מנהג העם היהודי. זה היה, כמו שכותב הבן ישחי, הבן יהודה, הבן ישחי כותב,
מרדכי לא פאות אבות וארוכות. אנחנו יודעים, באמצע של השיער זה דינים, בצדדים זה חסדים. לכן אנחנו גם שמורידים בחלקה, אני מבקש מכולם שמורידים להוריד במרכז השיער, במרכז הראש, ולא בצדדי הראש, שזה הפאות. גם אם מספרים את הילד, לספר אותו במספר המתאים, שאפשר יהיה לתפוס את השערה שלו, שיהיה להלכה, שלא נפגום בזה, שחס ושלום, הילד עכשיו נטבע בו להוריד מהדין, להשאיר חסד. ולצערי אנשים עושים חלה כי אשרם שעושים, באמת כף זכות על ישראל, אבל טועים, מורידים דווקא מהפאה, מהחסד, משאירים את הדין. אז כמו שאמרתי, את הכבוד ניתן לאבא, שהוא זה שיחתוך לילד את השיער, הוא יהיה הספר הראשון של הילד. אם יהיה מישהו שסיפר אותו בפעם הראשונה, זה יהיה האבא הזה. בכבוד, רק לא מברכים על זה, רק מכוונים על זה, ובהרת הרע מקרבך. אז לתפוס באמצע צור, תן לו איזה חתיכה מהאמצע של השיער, לא מהצד, מהאמצע. מהאמצע. ככה משהו פה מאחורה, הנה כך. מה זה, טלטלים של ראובן עטר. אשרנו, אשרנו, אשרנו. מזל טוב, בשעה טובה, אני אזכה, גם אני הקטן, לקחת איזה חלק קטן במצווה של להוריד מהילד הזה את הדין, ובהרת הרע מקרבך, שלא יהיה רע בילד הזה לעולם, ורק טוב, וחסד ירדפו כל ימי חייו, אמן ואמן, ויהיה יושב בבית השם לאורך ימים. קח כפר עליך, צור, יאללה. צור אתה, כפר עליך, יאללה. איזה תפיסה, אה? מה, חשבתי שהוא טוב להחזיק שיבודים, אני יודע. איך היה השיעור? ברוך השם, תודה לברוך העולם. תודה רבה לך על הכל. קהל קדוש דימונה, ברוכים תהיו. השם יברך את האמא בבריאות איתנה, רפואה וחיים. עושר ועושר, עד סוף הימים, אמן ואמן, דימונה. מה השם? שני בן דליה. שני בן דליה, הקדוש ברוך הוא יברך אותו. שכל האיסורים יעברו ממנו, ויהיה לו רפואה וחיים ואריכות ימים ונחת אמיתי ובשורות טובות, ישועות ונחמות, אמן ואמן. דימון הרבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך בהם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.